שלום לכולם ושלום לכל מי שמוני ורשום לבית חב"ד וירטואלי. לחיים, לחיים ולברוכה. חן חן. אז אתמול למדנו את מיימר וקיבל היהודים עדות וב. ועכשיו נמשיך עוד וב. והדרך זה בלימוד התורה שיש בדגים אלו, סנים אלו. דנוסף לשלושת הסנים שישנם במצוות תלמוד תורה כבכל המצוות. הנה גם בעניין תלמוד התורה עצמו ישנם דוגמת שלוש אופנים אלו. וכשלומד תורה מצד החוכמה והשכל שבה, שהתורה היא חוכמתכם ובינתכם, אפילו לעיני העמים, לימוד התורה שלו, ומצד טבע גופו ונפשו הטבעית, שבנפשו הוא אמון שקלות, וכשלים את התורה שלו, הוא מצד זה שהתורה יהיה ממוסע מקשר אותנו אל הקודש ברוך הוא. כמיימר הזוהר, שלוש כתבים מתקשרים אחד בשני. אנחנו התורה והקודש ברוך הוא. דעה על ידי שישראל אנחנו מתקשרים עם התורה, אז התורה היא מתקשרת עם הקודש ברוך הוא. לימוד התורה שלו ומצד הנשמה שבו. היינו שגם עושים זה בלימוד התורה ומצד מציאותו, שיהיה קשור בקודש ברוך הוא, אלא זו המציאות והנשמה, ויהיה סופן נעלה עוד יותר. מה? בלימוד התורה, מה האופן? דדה שלומד תורה הוא לא רק מפני האילים שיהיה לו על דדה, אלא מצד התורה עצמה. למה? בגלל שהתורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. ותראה מזו. זה אחד עם האסמוס. כמה מרדל, שאנחנו רוצים לתבטא לנפש את כתב יעבית. אני את עצמי,
כתבתי והכנסתי בתורה. אין זור את הרי נגן שבריבן און הרי נגבן דין אלין און נפסי של דה תורה. את זה אתם לוקחים. לכן, כמו שהקדוש ברוך הוא חס ו... אין לו חס ושלום. אם שאילן עניין אחר. והתכלית הוא בעצמו. על דרך זה הוא גם בלימוד אותו עצמה. זה אדם שנרגש אצלו שאתה ללימוד התורה שלו היא התורה עצמה, זה שיודע שראית וכל שבריך וכל אחד. אז זה בעצם פועל עליו שמוסר ונותן את עצמו ללימוד התורה בלי חשבונות. גם לא החשבון שעל ידי זה הוא מתקשר עם הקדוש ברוך הוא. ולימוד התורה שלו בתוך לתבית לי. וג' לפנים אלו, שבלימוד התורה אז הם נמשכים משלוש העניינים שבתורה עצמה. שהתורה היא חוכמה ושכל. היינו שהיא חוכמת יסוד לקדוש ברוך הוא, ואחר כך היא ירדה ונתלבשה בדברים קסמים, בשכל האדם. זה כתוב בתניא בפרק ד', שהתורה היא ממון שהמקצר את עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. ואין שאורה את הלכות שבריחו כל אחד. עכשיו עוד זין. ואין הגים אלה אני מנה לי, יש דוגמא שם. גם בדיוני ולוחות שתיים יותר. דרכי ללמוד הלכון שנצליחות למי שבוך לדעת את המי שצריך יעשה הוא על דרך הוא הדבר לימוד התורה שמצד טבע הגוף ונפש הטבעית. מכיוון שעשיית המצוות, כולל המצוות התלויות בדיבור, על ידי הגוף והנפש החיונית, והחיוב למצוות ידיעת התורה, לדעת את כל התורה. כולה, גם את העניינים שאינם צריכים למעשה. למה?
כיוון שעניינה שמצווה זו התאדה מדעת התורה. הוא הדבר לימוד התורה בשביל הנשומים. ויש לומר שזהו הטעם הזה. שיש שיעור וכסבה להמצוות דעת התורה ומכל סכן. ארוכה מארץ מידהו, שאין קץ לעומק טעמי ההלכות. אבל ההלכות עצמם וגם המדרשים וכל יש להם נגיד בחיים ונמשיך. לחיים לחיים, ללוי נשמת הרב אברהם יונסף, שמואל בן אסטר דיסל, לחיים לחיים. איפה היינו? והיו כמה וכמה שלמדו וילדו את כל התורה כולה. למה? כי מכיוון תמיד ודדת התורם היא שהאדם הוא ידעת התורה ואדם מורה מוגבל. אז לכן גם התורה ששייכת למצווה הזאת היא במדידות והגבולת. והחיוב זה להגיד בימם ולילה. גם אחרי שלמד את כל התורה. ועל דרך זה בנוגע לאלה שדעתם קצרה ולא יגיעו לדעת כל התורה. הוא החיוב ללימוד התורה, מצוות התורה עצמה. וכיוון שהתורה, כמו שמסודת, היא למעלה ממדידה והגבולה. ולכן גם המצוות התורה, כמו שמסודת התורה עצמה, ושיעסוק בתמיד יום ולילה בכל רגע פנוי למעלה ממדד והגבולי. עכשיו זאת חטא. ואז זאת חטא, ואז זאת יוד, יוד אלף ואיבי וזהו. עוד חטא. יש למר בעומק יותר שגם המצוות והגית ביומם ולילה כיוון שהמצוות הם שיורים לאדם וזה לא כהתורה כמו שחוכמתו של הקדוש ברוך הוא שלמעלה משייכות לעולם ורק שאחר כך היא ירדה
ללמטה. הרי התורה שלומדים מצד המצווה, דברית ביומם ולילה, היא לא התורה כמו שמצד עצמה. אלא כמו ששייכת לאדם. ואמיתית העניין ללמוד התורה עצמה, כמו שלמעלה משייכות לאדם, ובלימוד התורה עצמה. שהלימוד הוא לא בכדי לקיים את מצוות תלמוד תורה. אלא מצד התורה עצמה. ויש לה שהמעלה בלימוד התורה לשמה לגבי הלימוד בכדי לקיים את מצוות התורה הוא לא רק בכוונת הלימוד, אלא גם בלימוד בפועל. וכאשר הלימוד בכדי לקיים מצוות התורה, הלימוד בהגבלה, וגם במצוות והגית בימים ולילה. אז יש כמה וכמה הגבלות, כמבוי הרבה לוחות המותר. אבל מה שאין כאן באופן נטרליזמי, אז אין הגבלות. והלימוד שלו למעלה ממדידת והגבלת הזמן, ועל דרך זה למעלה בפנים, ועל דרך זה למעלה מהמדידה והגבלת, דמו קוראים כמאמר הזל לאונסו שאני. והטעם לזה בפנימיות העניינים הוא כאמין שבדה והגיתו אינסיבי לאדם. לכן יש בה הגבלות לפי האדם. אבל מה שנקדם בלימוד התורה לשמה, מכיוון שהתורה לא מתעדת לי, מכיוון שהתורה כמו שהיא מצד עצמה, היא למעלה ממדידה והגבולת. אז לכן, גם לימוד התורה של האדם, כשהלימוד שלו הוא לשמה, מצד התורה עצמה, ובאופן שהוא יוצא מהגבולת לזמן ומקום. עכשיו את עוד שתית, ויש לומר שהחיבור לעליונים ותחתונים שנתחדת במתן תורה
ומתגודל בעיקר בלימוד התורה לשמה. בנוסף הזה שבכדי שיוכל להיות הכי בודליוני בתוכנו, הוא על ידי ביטול הגדר דליוני בתוכנו, על ידי המשך אותו אורן סוף שלמעלה מצנם, שדוגמתו באדם. וכשעסק בתורה לשמה, שזה בבית למציאות, אין בנוגע לגוף תחתון ואין בנוגע לנשמת שזה העליון. הנה גם בכיבוד העליוני בתחתון משמו, אז מתגול בלימוד הזה. שבלי גבול דתור עליוני, הוא פועל על האדם התחתינו. שלימוד התורה שלו יהיה למעלה מגבול ויש להוסיף. זה על ידי שבלי גבול דתור, אז הוא פועל גם באדם. ועד דרך זו לידי הביד את התואר למטה בכלל. מתגל להבליג בו לתואר עוד יותר. לידי שהתואר הבליג בו ולא רק במקום והדרגון של התורה, אלא שנמשכת גם למטה, וגם במשכת למטה, אז נרגש בגילוי לבלי גבול סיבה. שגם לימוד התורה של האדם ובאופן לבלי גבול. עכשיו אותי יוד, ועד אותי יוד א', ועד אותי יוד ב', וזה אותי את האחרונות של המיימר. אותי יוד. ועד שכל הנעל, על פי כל מה שאמרנו, ועד את הקודמות, אז יש למר הטעם הזה. שגמר קבלת התורה. זה תולי במשרות נפש. למה? כי הכי בורדלינים ותחתונים ועל ידי בית ולגדורים והמשירת דלין ותחתון. ולכן, בכדי שתהיה התלימות לקבל את התור, ושווח להיות הבית למשורת נפש. ואף שגם בצד ומת התורה, כשאמרו נאי שבניסמו, אז הם קיבלו עליהם את המצוות. גם בהם יהיה צריך לעשות את זה את המסורת נפש. הרי כל זמן שהמסורת נפש היא בכוח ומצד הנשם ולא בגוף. וכיוון שהבית לי, שזה ידע
עד נעשה חברת ותחתנים. צריך להיות גם בעדיין וגם בתחתן. ולכן אצלנו לקבלת התיר, הוא תלוי במסורת נפש בפועל. למה? כי המסורת נפש בפועל היא בהגוף והנפש הטבעית. ועל פי זה יובן גם המעלה במסורת נפש של פורים על המסורת נפש של חנוכה. למה? כי גם המסורת נפש בפועל היא בעיקר מצד הנשמה. אלא המסורת נפש של הנשמה, אני פועלת גם בגוף ובנפש הבעמית. ומכיוון שהגוף והנפש הבעמית מצד העניין שלהם, אז הם מציאות. לכן הגילוי זה מתן תורה, שזה בעצם החיבור של העליונים והתחתונים, שנמשך בהם על ידי הביטל למסור נפש, שמי שזה נשמה הוא דבר נוסף עליהם. וזה המעלה למסור נפש של פורים, על המעלה של המסור נפש של חנוכה, שבפורים הם היו בטח לתבית גם מצד הגוף. שפרי הם היו הפקה גמור להלגה, והגזרה הייתה לכלי יהודים. אבל היה להם עד כדי כך מסורת נפש, שהם אמרו אנחנו עד הסוף, על החיים ועל המוות, כמו שנקרא. וזהו מה שעדי המסורת נפש של פורים. דווקא אז היה הגמר והשלמות לקבל את התורה. עכשיו הבנו למה בפורים זה היה הגמר של הקבלת של המסורת נפש. כי על ידי שהביטל שלהם היה אז גם מצד הגוף. לכן הם היו קלים להגיד למתן תורה גם מצד הנשמה וגם מצד הגוף. ויש לומר שזו גם מסקות במיימר, שבזמן הגזיר הם היו בטח לתנציפלות גם בגסמיות. למה? כי בזה מרומד הטעם הזה שהיו הנקלים להגיד לי שאם אתה תרגע מצד הגוף. והנה על פי המבואר, על פי המבואר לעיל בסעיף ד' שבחיבור עליין בתוך תונגיין אגיס באמצעי עניינים. הראשון זה העליון, השני זה התחתון והביטל שלהם, המוזן, שבכדי די לזכות להגמר והשלמות, לקבלת התורה. אז אין מספיק הביטל, זה הנשמה והגוף, אלא צריך גם שיהיה את המציאות שלהם, כמו שהם בתוך לתשלמות.
ושמציאות שלהם תהיה קשורה מחוברת מטריה, ואז אם נתבר לי שהמעלות של לימוד התורה נשמה לא רק בעניין הביטל, אלא גם שהמציאות שלו זה מתחבר עם התורה, שעל ידי שהוא יוצא מההגבלות שלו, הוא מתעלה לבלי גבול של התורה. ויש לומר, זהו שמביא במאמר שההתעוררות של המסור נפש של עם ישראל הייתה על ידי מרדכי המוסי שבדור, שלימוד התורה של מרדכי היה בתכלית האלו, ועל ידי שעורר את ישראל ללמוד תורה במסירות נפש, ובפרט שמרדכי היה ראש הדור, כמו משה רבינו. אז הוא המשיך בהם לא רק את עניין הביטל, אלא גם את האלו שלימוד התורה, כמו שהם מצד השלמות של האדם, השלמות של הנשום והגוף. ועל פי זה לבוא גם מה שמביא במאמר שמרדכי אסף 22,000 תינוקות של בית רבן. מעגד בלימוד התורה של מצד השלמות של הנשום והגוף היא בעיקר בתינוקות של בית רבן, ויובן זה על פי מתם רורדל אינו להם מתקיים אלא בשבילי בתינוקות של בית רבן. אמר לרפאפה לאביי דידי ודידך מאי, אמר לו אינו דומה אבן שיש בו חטא לאבן שאין בו חטא. שגם שלימוד התורה של רפאפה ואביי היה בוודא ובטוח היה לשמה בדרגות הכי גבוהות, ולימוד התורה של תינוקות של בית רבן הוא מהפחד שירקו בהם עם הרצועה, אבל בכל זאת יש יתרון בבית תינוקות של בית רבן, למה קהל הזה מתקיים העולם וידוע הביאור בזה. שהמעלה בהבל תינוקות של בית רבן ומצד הנשמה שלהם, שקרובה יותר לאלוקות מפני שזה מקרוב, בא מהעולם הרוחני ואין מצד הגוף שלהם שלא גס מכל כך. כמובן במקום אחר ברוקו, ועל פי זה יש לומר דדו שהוא מביא במאמר שבזמן הגזרה מרדכי אסף סביבו
22 אלף תינוקות בבית רבן ובכדי לבר שבלים ודתרם שבלימוד התורה שייד לא היה רק את הבטן של הנשמה והגוף אלא שמעלת הנשמה של תינוקות של בית רבן היא לא שייכת כל כך ללימוד התורה שלהם. למה? בגלל שהלימוד שלהם הוא מפני עירת הרשועה טבע הגוף ולא מצד הנשמה. שם כאן. וגם הם בני הביטוי של המשרת נפש ולא חנו מביא במיימר שהלימוד שתינוקות של בית רבן היה על ידי מרדכי. למה? כי העניין הזה היה גם לימוד התורה שלהם במשרת נפש. ויש להוסיף שעד ידין שמרדכי אסף 22 תינוקות 22 אלף תינוקות של בית רבן נתווספת לו האלו דבל תינוקות של בית רבן. כמו שכתוב, שעל ידי רגליים נתווסף הרבה מישהו. ועל ידי זה המשיך עניין זה גם בכל היהודים בדור שלו. אבל יש לברר גם מה ש... כתוב שחייב בן אדם להתבשם בפורים. למה? כי בימי הפורים בכל שנה עוד חזר ולא ראינו את דבקים על היהודים. כמו שהיה בפעם הראשונה ועדרה בברסן שמעלים בקודש. ויש לנו שחדר במי הפורים לגבי מתן תורה ובשתי עניינים. העניין הראשון, כמו שאמרנו, שבימי הפורים היה גמר השלמות של קבלת התורה וגם קיום התורה, כמו שכתוב בגמרא על הפסוק כי מבקר ליהודים כמו מה שקיבלו כבר. וזה שהם קיבלו במתן תורה, אז זה לא היה באופן נזכה.
אותו בחטא העגל, אז נתנף לו את הדין. ובמייפורים, שבמייפורים האלה לא יעברו מזרם עד עולם. שזה שקבל היהודים בפורים קיים וקיים נצחי לעומת במתן תורה. ועד דרך לא במייפורים בכל שנה ושנה שיש בזה את העניינים אלו. שכל שנה נתבסס בשלמות של קבלת התורה. וגם התוסד יש לה קיום נדחי. ולכן בפורים צריך להיות עבודה דלו ידע. כי הפלמות זה קבלת התורה ועל הדיאבט לי. וזו גם מסייציה ממשורתי צריכה להיות על ידי שמסתכר. כי הביטל של פורים צריך להיות גם מצד הגוף כנל ברוקו. ומתן נמשוך, אתן נתקייך על כל השנו. שניינו עיני הגוף הם לא תפסו מקום אצלו. ובמילא לא תהיה כל מיני מצד הגוף ללימד יותר. ועל פי מה שנתבר לאל, שהמעלה של לימוד התורה לשמה היא לא רק בעניין הביטל, אלא גם שהלימוד של האדם הוא באופן דבלוק ויש לימור. שואל את זה, הוא גם בעד הידע. שזה פועל אחר כך גם עלייה בהגיעה. שלימוד התורה צריך להיות דווקא בעוון והשוכן. שמבין בשכלו עיונים בטר. שקודם לא יצייך לזה. כמו שביר הרבי הקודם, באחד השוחות של פורים. שואל לי שמגיעים לדרגות לידע. הידע שאחר כך ובאופן אחר לגמרי. ובכלל שהשכל המוגבל של האדם הוא מתחת עם התורה. שלמד הבלתי מוגבלת ועל ידי דינה שחד עם קודש הבריך הוא ישראל זורת וקודש הבריך הוא כל אחד. ונגמר את השיעור בתקווה גדולה שלפני פורים נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד מאמין. אמן. לחיים ולברוכה.